פרשת שבוע, על פורים, או שעוד מוקדם. מה שאתה רוצה. ברשות כל הקהל, ברשות המקום. נגיד כמה רעיונות מפרשת השבוע. פרשת השבוע, פרשת תצווה. ייחודה של הפרשה הזאת היא מכל שאר פרשיות ספר שמות, שהיא לא מתחילה בנוסח המקובל, וידבר השם אל משה לאמור, ועוד שאין שמו של משה מוזכר אפילו פעם אחת. דבר שלא מצינו כמותו מתחילת ספר שמות עד סוף פרשת ויתחנן שבספר דברים. לדברי הגאון מווילנה מוסבר ייחודה של פרשתנו במועד קריאתה מדי שנה. ברוב השנים חל זין באדר, שהוא על פי המסורת יום פטירת משה רבנו, בשבוע שקוראים בו פרשת תצווה. ועובדת הסתלקותו של משה מרומזת בכך שאין שמו מוזכר בפרשה שנקראת בסמוך לפטירתו. אבל מציין הגאון מווילנה, אף על פי שאין שמו של משה מוזכר בפרשה, אבל הוא מוזכר ברמז. איך הוא מוזכר ברמז? הרי פרשת תצווה יש בה 101 פסוקים. אם ניקח משה במילואן, כוונה מ' שין י' נ' א', נקבל 446. נפחית מזה מ' שין ה' שזה משה פחות השם שלו שלא מוזכר 345, יוצא בדיוק 101. ואתה תצווה את בני ישראל. דברי רבי יעקב בן אשר בעל הטורים, הוא כותב שאין שמו של משה מוזכר בפרשה, הוא הדבר כתגובת השם על דבריו הנמרצים מיד אחרי חטא העגל, סלחנה ליד לעם הזה, ואם אין מחני נא מספרך אשר כתבת. כיוון שקללה של חכם אפילו על תנאי אינה שווה ריקם, אז התקיימה במשה קללת מחני מספרך מספר כף, שזה פרשת תצווה, זה מספר 20 בסדר הפרשיות. אבל הסבר זה לא היה מקובל על רבי שמעון סופר, זה היה בנו הצעיר של החתן סופר. הוא כותב בספרו, לא מקובל על הדעת שהשם יעניש את משה על מסירותו הנפלאה בעבור כלל ישראל. הרי בחטא העגל אומר ואין מחני נא מספרך, אז מה, הוא צריך לקבל על זה עונש לשם הצלת עם ישראל? ההפך, הוא אומר שזה שכר ולא לעונש. לדברי רבי שמעון סופר, אי הזכרת שמו של משה היא בבחינת אות וכבוד והערכה שחלק לו השם, כבוד מיוחד שהוא כביכול המחוקק המצווה. משל למלך שמסר את שרביט המלוכה בידי אחד משריו האהובים והתיר לו לחוקק חוקים במשך זמן מסוים, וזה אכן רמוז בתחילת הפרשה. ואתה תצווה, אני מעניק לך רשות מיוחדת שאתה בעצמך תהיה המצווה המחוקק לבני ישראל. ואתה תצווה את בני ישראל ויקחו אליך שמן זית צח כתית למאור לעלות נר תמיד. גאון החידה אמרנו שהוא נפטר לפני 210 שנים, ממש קרוב מאוד, י' באדר א', יום פטירתו לפני 210 שנים. הוא כתב, כמסורת אומרת שהוא כתב לנו ספרים כמניין גילו, 83 ספרים. על פרשיות השבוע יש לו 5 ספרים. אחד הספרים זה חומת תנ"ך, והוא רגיל תמיד קודם כל לדרוש בנושא סמיכות הפרשיות, והוא דורש כך על כהרגלו. פרשת תרומה נסמכת לפרשת תצווה. מה כתוב בפסוק האחרון בפרשת תרומה? לכל כלי המשכן בכל עבודתו וכל יתדותיו וכל יתדות החצר נחושת. ואחר כך כתוב מיד ואתה תצווה. נחושת נוח שת. משה רבנו כותב על פי הרמה מפנו, רבי מנחם עזריה מפנו, הוא היה מיוחד בקבלה, הוא מתעסק הרבה בגלגולים. הוא כותב שמשה רבנו היה גלגולו של 3 אנשים. של מי? של נוח, של שת ושל אבל. שת והבל בניו של אדם הראשון. הוא למעשה, כמו שלמדנו לפני כן, שמשה הרג את המצרי,
שהוא היה קין, משה בא בגלגולו של הבל לנקום את נקמתו. לאחר מכן חלק מנשמתו של קין נכנסה במצרי שרצה להרוג את היהודי. זה החלק הרע. נמצא שמשה נשמתו נכנסה בשלושה אנשים, נוח, שת, עבד. ועליו אמר דוד המלך בתהילים, יופי יופית מבני אדם וצק חן בשפתותיך, על כן משכך אלוהים לעולם ועד. יופית מבני אדם, דרשו חז"ל פעמיים יופי, שהיופי שלך יותר משני בניו של אדם הראשון, והם שת ועבד. ועוד הוצק חן בשפתותיך, חן נוח, נוח מצא חן בעיניך, על כן משכך אלוהים לעולם ועד. אם אין מחנינה, דרשו חז"ל מחנינה מנוח אני. כלומר הוא בא בסנגור על עם ישראל, שהנה אני באתי לתקן את מה שנוח לא תיקן. נוח לא התפלל על דורו, אני מתפלל על דורי, לכן תסלח על עם ישראל בחטא העגל. דרשו ככה מחנינה. ידוע שמשה רבנו חי 120 שנה, שהם קיבלו, מאדם הראשון הוא קיבל 70 שנה ומנוח 50 שנה. וזה שנאמר וכל יתידות חצר נחושת, נוח שת, ואתה תצווה את בן ישראל ויקחו לך שמן זית זך כתית למאור. זה אכן פירושו שמשה בנה את המשכן, הניח את היסודות לבית המקדש שנקרא שדה. וידוע שכל מלחמתו של קין והבל יש מחלוקת מה הייתה מלחמתם האמיתית. הפשט הוא שקינה בו של מנחתו לא שעה ומנחתו שעה, אבל המדרש, יש מדרשים חלוקים, כן, אחד המדרשים תאומה חלוקה, תאומה יתרה שנולדה להבל, ועוד התווכחו ביניהם בחלקו של מי יבנה בית המקדש. קין אמר בחלקי אני, שאני הבכור, ואילו הבל אמר בחלקי אני, שאני צדיק. ככה זה רמוז בפסוק. ויהי בהיותם בשדה, ויקום קין על הבל אחיו ויהרגהו. ליד בית המקדש, שדה זה בית המקדש, שנאמר ויצא יצחק לסוח בשדה. אין שיחה אלא תפילה. תפילה לעני כי יעטוף שיחו. תיקן שם את תפילת מנחה. למעשה יש לנו 4 שמות לבית המקדש. אר, שזה מה שקרא אותו אברהם, יצחק אבינו קרא לזה שדה, יעקב אבינו קרא לזה בית אלוקים, זה בית אלוקים וזה שער השמיים, ודוד המלך קרא לזה תפילה, כי ביתי בית תפילה יקרא לכל העמים. וסימנך השבת, ושמרו בני ישראל את השבת. את מה את השבת? את בית המקדש. השבת, נחזור על זה, ההי זה אר, שין זה השדה, בית זה בית אלוקים, תודה רבה. תו זה תפילה. בא משה רבנו שהוא נשמת הבל, אמר לו הקדוש ברוך הוא, ואתה תצווה את בני ישראל ויקחו אליך שמן זית זך. ידוע שלמה המלך בסוף משלי כותב, פרק י"א פסוק י"א, פסוק אחרון, שקר החן והבל היופי, אישה יראת השם היא תתעלה. שקר החן זה דורו של נוח, חן נוח, שהם אותיות חן, והבל היופי זה דורו של עבד, זה אדם ראשון שלא היה בעולם, אדם יפה כאדם הראשון. ככה גמרא במסכת בבא בתרא דף נ"ח, הזכירו את זה, נוח, זה גם קשור לנוח. נ"ח, הכל בפני שרה ככל בפני אדם, שרה בפני חווה ככל בפני אדם, חווה בפני אדם ככל בפני, כלומר הוא היה יציר כפיו של הקדוש ברוך הוא, היה לו יופי מיוחד. מה אני משבח את היופי? שקר החן, שקר האישה, זה משה רבנו היה ירא שמיים, לכן קרא לו לכן זה נקרא אישה. למה היא נקרא אישה? שהוא בעצם גלגולו של, כמו שמביא את זה הרמה מפנו, אדם, שת והבל. בגלל זה יוצא שקר, אישה יראת השם. אישה הכוונה למשה רבנו, יראת השם היא תתעלל. ואתה תצווה לשון ציווי, וזה גם לשון צוותא, את לרבות השכינה. שכל מצווה שאדם עושה, ייזכר מאוד שיעשה אותה לשם שמיים, לעשות נחת רוח לבורא עולם.
מה שנקרא יצרב את השכינה איתו. בכל דרכיך דאהו והוא יישר אורחותיך. הרמח"ל, רבי משה חיים לוצאטו, הוא התפרסם בספרו מסילת ישרים, הוא ייסד ישיבה באיטליה, ואחד מהתנאים שלו שהתלמידים לפני הלימוד תורה יהגו בפיהם, שאין הם לומדים תורה לבריאות, לפרנסה, להצלחה, אפילו לא בשביל כפרת עוונות, אלא כל לימודם ברוטו נטו לעשות נחת רוח לבורא עולם, לשם שמיים גבור, ולהקים את השכינה מעפרן, ולגאול את עם ישראל מהגלות, וזה העיקר. לכן אמר ואתה תצווה את השכינה שהם עם ישראל. כמה ילדים היום במציאות של היום, אמנם המצב משתפר, אבל יש הרבה ילדים, עדיין יש הרבה ילדים שהם לא יודעים להגיד שמע ישראל, לדאבוננו, יהודים שנולדו יהודים בבית יהודי. על כן השכינה בצעד. ואיך ניתן לקרב את עם ישראל? ויקחו אליך, שזה משה רבנו שהשתבח בכל המידות, אבל מידת הענווה היום, איך אומרת הגמרא במסכת ערכין ט"ו, תמיעני, אמר רבי טרפון, תמיעני אני אם יש מישהו בדור שיכול להוכיח. רבי עקיבא במדרש ספרי אומר, תמיעני אני אם יש מישהו בדור שיודע להוכיח. לא פשוט להוכיח האנשים היום, להטיף מוסר. היום אתה צריך לחבק את האנשים, לתת להם סוכריה, לזרוק להם מילה טובה, בדרך ארץ, בדרכי נועם, רק לקרב אותם. כי זה לא, במציאות של היום, זה דור חכם, זה דור של הטלפונים, דור שזה, צריך לדעת איך לקרב אותם ממש וצריך גם הרבה כמובן סייעתא דשמיא. היום אתה יכול לזרוק מילה לא במקום, לא ישמע אותך בכלל, בדרך ארץ, דרך נועם. איך אומר על שייח הקדוש, השייח הקדוש היה בתקופת הארי הקדוש. הוא ידוע שרבנו יוסף חיים, הבן איש חי, לא היה פותח דרשה בלי פירושו של השייח הקדוש. למה? כי הארי הקדוש מעיד עליו שפירושיו זה אחד מ70 פנים שבתורה שקיבלנו מהר סיני. אז הוא ידוע, הוא לא היה פותח. ככה סיפר רבי סלמן מוצפי לאבא של בן ציון, זכר צדיק וקדוש לברכה. הוא היה מקובל גדול, הוא בנו של רבי ציון שיבדל לחיים ארוכים. הוא היה מספר שהוא היה שומע את הבן איש חי, לא היה פותח בדרשה בפרשת השבוע עד שלא מביא פירוש של השייח הקדוש. הוא כתב לנו תורת משה. הוא למעשה, בכלל הבן איש חי, הוא היה איש קדוש. איש קדוש עד כדי כך שכאילו כל מה שהיה מוציא, וככה העידו בני דורו, כל מה שהיה מוציא מפיו התקיים. אפילו היו מבוגרים, שאלו אותם במה הארכתם ימים? קיבלנו ברכה מהבן איש חי לאריכות ימים. אין, מרוב שהיה קדוש, איש קדוש בכל רמה חבריו, כל מה שהיה מוציא מפיו היה מתקיים. ידוע, כן, ומעידים עליו בני דורו. והוא למד את תורת הארי, והוא למד את תורת משה, והוא היה תמיד מביא את הדרשות שלו. אז שהוא אומר, השייח הקדוש הזכרנו אותו, הוא אומר, אל תוכחלץ פן ישראל לפניך, הוכח לחכם ואוהבך. לכאורה הוא אומר על השייח הקדוש, מה חכם, מה בעיה להוכיח חכם? חוכמה היא להוכיח את הרחוק, את הלצו. הוא אומר, לא הכוונה חכם, הכוונה היא בחוכמה. תדע איך לגשת לבן אדם, תדע איך לחבק אותו, מילה טובה פה, מילה טובה שמה, ולקרב אותו. אנחנו צריכים לקרב כל אחד ואחד, כל אחד בתחום שלו. כן, בואו נחזור. אנחנו קצת מדלגים, יש דברים קצת קשים, אז אני מדלג עליהם. ויקחו אליך על שמן זית, מה זה קשים? כוונה לפעמים קצת, לא קצת, פה הגאון החידה מביא את זה שלפעמים מודדים, לפעמים לא לפי האורך החצר, לפי הרוחב, וברבינה, אנשים מתים בקיצור ימים שונים, אז אני מדלג על זה. ויקחו אליך שמן זית זך, מדוע נמשלו ישראל לזית? שכל המשקים מתערבבים זה בזה, ואילו השמן אינו מתערב. ואם בכל זאת ערבבת אותו עם שאר המשקים, אז הוא תמיד מעל כל הנושאים. המשקל הסגולי שלו הנמוך, הוא תמיד מעל כך עם ישראל. אינם מתערבבים עם הגויים. ועוד, מה הזית הזה? משחובטין אותו
ורק אחר כך הוא נותן את השמן. כך ישראל באים גויים עם השמם ממקום למקום, עושים צרות, והעם ישראל חוזרים בתשובה. אמר הקדוש ברוך הוא, הזית הזה מביא אורה לעולם, מדע עוד דכתיב, והנה עלי זית הרע בפיה. שרק מי שאינו משועבד ואין קיומו אחורי תלוי בזולת, רק זה יכול להיות נושא אור לגויים ומורה בדרך אמת. כי יונה הזו שאומרת עלי זית הרע בפיה, אמרה יהיו מזונותיי מרורים כזית מידו של הקדוש ברוך הוא, ואל יהיו, ככה לשון הגמרא, ואל יהיו מתוקים כדבש מידיהם של בני אדם. עירובין נ"ח. לכן הגמרא במסכת ברכות נ"ז אומרת, כן, היונה אומרת את זה. כן, עם ישראל משולים ליונה. רואה, וככה הגמרא במסכת ברכות, שם הגמרא במסכת ברכות נ"ז, נ"א, נ"ז, נ"א, נ"ו, נ"ז, גם קצת נ"ח, שם מתעסקת בחלומות. הרואה שמן זית בחלום יצפה למאור התורה. כן, שנאמר שמן זית כתית למאור. אומר המגיד מדובנה, זית זה סמל להסתפקות במועט. הסתפקות במועט, הוא יכול לקנות, לזכות לתורה. ענווה, כך דרכה של הפת במלח תאכל. ואתה אקרב אליך את אהרון אחיך ואת בניו איתו מתוך בני ישראל לך הנוליך. למעשה, עד הרגע הזה לא גילה הקדוש ברוך הוא למשה רבנו מי יהיה כהן שיעבוד בבית המקדש. משה רבנו כל הזמן חשב שהוא עצמו יכהן בבית המקדש, שהרי כל הציוויים הופנו אליו אישית. דרך אגב, יש מחלוקת מפורסמת, מחלוקת ראשונים מפורסמת, בין רש"י לרמב"ם, אם יש מוקדם ומאוחר בתורה. לפי רש"י אין מוקדם ומאוחר בתורה, והפרשת כי תישא היא בעצם הייתה לפני הפרשה הזאת, פרשת תצווה. אבל זה מחלוקת מפורסמת, לא נאריך עכשיו במחלוקת. למה הבאתי את זה? שהוא כותב שכל האירוע הזה היה אחרי יום כיפור, אחרי שנעשה חטא העגל. פרשת כי תישא, פרשת פורענות שמוזכר בה כל חטא העגל. הקדומי פרענות עלה הקדימינו. אז דחו אותה, ואחר כך משה כל זמן חשב שהוא צריך להיות הכהן. אמר לו הקדוש ברוך הוא, ואתה אקרב אליך את אהרון אחיך. מובא במדרש רבה, פרשה ל"ז פסקה ד'. שם אומר שם, כשהקדוש ברוך הוא אמר למשה, ואתה אקרב אליך את אהרון אחיך, הרע לו למשה. כלומר היה לו קשה. הוא כל הזמן חשב שהוא ישמש בכהונה. שואלים המפרשים, הרי התורה מעידה בעצמה, והאיש משה ענב מאוד מכל האדם אשר על פני האדמה, תמיד החשיב את עצמו הכי פחות מכל עם ישראל. מה קרה כאן? אלא שמשה חשב שהיות והוא שיבר את הלוחות, כמו שכתוב שירד מנהר, והתייקרו ידיו של משה, נעשו ידיו כבדות, שהלוחות היו כבדות מאוד, אורכן, ככה הגמרא במסכת בבא בתרא י"ד עמוד ב' אומרת, אורכן 6 טפחים, ורוחבן 6 טפחים, ועוביין 3 טפחים. בערך 350 קילו, עשו חשבון, הבן איש חי עשה כמה אנשים עשו חשבון, הלוחות היו שוקלות 350 קילו. הם היו עשויים מסנפירונון, זה היה מפסולת, כאילו אבן יקרה. והפסולת הזאת התעשר, ככה הגמרא במסכת נדרים ל"ח אומרת, פסול לך, הפסולת תהיה לך. כביכול היו ידיו של מי שאמר והיה עולם 2 טפחים. בידיו של משה 2 טפחים, והמרחק בין משה לקדוש ברוך הוא 2 טפחים. לא היה אדם בעולם שהתקרב אל הקדוש ברוך הוא כמו משה רבנו. ואז הוא לקח את הלוחות מידיו של הקדוש ברוך הוא, ואז הוא הרים אותם כל עוד שהכל היה בסדר, לא היה לו כבד הלוחות. דרך אגב, מה שמציירים, הלוחות חצי עיגול. הרי יש קצת מחלוקת בזה. הרי בכיסא רחמים, כשבנו את השיש, עשו לוחות הברית בחצי עיגול, 2 חצאי עיגולים, ואז אשכנזים התנפלו עליהם. חטא העיגול קראו לזה. חטא העיגול. מה אתם עושים בזה? הם חזרו בהם. עשו את זה מרובעים. עכשיו,
יש מקור לכך, אמרתי את זה לדוד שלי שהוא רם שם ושהוא כותב מכתבים וזה, יש מקור לכך שהלוחות עגולים. כן, מאיפה המקור לכך? ארכיאולוגיה יש גם. ארכיאולוגיה, ציורים. לא, אני אומר מקור מתוך הפרשנות, מתוך הזוהר הקדוש. הזוהר הקדוש, פרשת יתרו, שם מביא את זה הרמ"ק, גדול המקובלים, רבי משה קורדברו, מביא את זה בספרו אור החמה בפירושו על פרשת יתרו. הוא כותב שהלוחות לא היו גשומים וזה, ירדו כמין נוזלים, כמין גלידה, עד שהגיעו לקרקע. יוצא שאם אתה מביא מים, לדוגמה, אתה שופך מים על שולחן, יש מצע אחד של זה, והטיפה היא בחצי עיגול. הוא מסביר את זה שככה היה צורות של הלוחות. אמרתי לאחד הרמים שם בכסרא, הוא אומר לי, אני חייב להגיד את זה לראש הישיבה. אמרתי לו, תגיד לו את זה, אני לא יודע, יש לזה מקור בכל אופן. הגמרא, פשט הגמרא, בבבא בתרא י"ד שם, שהלוחות היו מרובעים, 6 רוחבן, 6 אורכן ועוביין 3 טפחים. אבל ראינו, יש מקור מהזוהר הקדוש, כותב שם, לשון הרמ"ק, הוא כותב שם הזוהר הקדוש מצייר את זה בצורה כזאת שהם היו כמין נוזלים, אחר כך לאט לאט נהיו יותר, עד שיהיו קפואים. למעשה כשהגיעו הם היו נוזלים, אז זה יוצא שבעצם היה משטח אחד ישר ומשטח אחד כמו שאתה שופך מים. מפה המקור הזה גם כן שהלוחות הם עגולות. כמובן, כן, זה הזוהר הקדוש מביא את זה בפרשת יתרו, מי שירצה יראה את זה בפירושו לזוהר הקדוש באור החמה. אני לא יודע אם יש לכם את האור החמה, לא יודע אם יש לכם פה. זה ספרי הפנימית. בסדר, נדע, ספרי הפנימית. אז הוא כותב שהם ירדו בהדרגתיות כמין גלידה נוזלית ונהפכה לקרח, אבן מעפר, ואז הוא הסביר את זה, את כל החלק התחתון והחלק העליון. אז למה באמת משה רבנו, אנחנו חוזרים למשה רבנו, למה רע למשה? אז למעשה משה חשב שהוא לא קיבל את הכהונה כי הוא שיבר את הלוחות בידו. משה מרוב הענווה שלו חשב כך, הרי יש הלכה חשובה מאוד וגם חמורה מאוד. כעס יש בעולם, אנחנו בני אדם, לא מלאכים, לפעמים כועסים, צריך לברוח מהכעס, כמה שישתדל לברוח, אבל יש כאלו גם תכנים, אופי של אנשים. אבל מה, יש דרגות של כעס, אבל מי שחס ושלום שמתוך כעס זורק כלים בחמתו, או שקורע בגדים מרוב כעס, בסוג כזה של כעס יש לו דין של עובד עבודה זרה. כמו שאומר הזוהר הקדוש, כל מן דכעיס כאילו קיד נורא דגיהנום. הוא התכוון לכעס בדרגה הגבוהה שזורק כלים בחמתו, או שקורע בגדים בחמתו. ובא השטן בר מינן ומנשק את אותו חבר ואומר לו תודה רבה שהקרבת לי קורבן. הרי זה עובד עבודה זרה, ועד כדי כך אומר הזוהר הקדוש, אסור להסתכל בפניו באותו שעה, מזיק לו. אומר רבנו יוסף חיים, עשה תיקון גדול לאדם שנכשל חלילה בחטא כזה. הוא כותב, ילך ויטבול 150 פעם, כל גופו, הרי כעס זה גימטריה 150. ומקווה מגימטריה 151, וכן במקווה יש שם קדושה שצריך לכוון באותיות א', A, י', A. אם ניקח את א', A, י', A במילואן, א', 1 ו-30 ו-80, 111, A ו-A, 5 ו-5, 10, י' זה י', ו' וד', 10, 6 ו-4, 20, A עוד פעם, 5 ו-5 ביחד 151. זה השם שמאיר מי שטובל במקווה. לכן אדם אחרי שטובל במקווה פניו מאירות, יש לו מצב רוח אחר, בגלל שיש קדושה. אחרי שיוצא מן המקווה, טובל ידיו והולך לביתו, ייקח ציצית, יתעטף בה, ויקח את 4 כנפות
שכנף בגימטריה זה כעס, ישים אותם לפני הלב, שהרי הכעס נמצא בלב, והיצר ביד שמאל, לכן יחזיקה את זה ביד שמאל, שנאמר והסר כעס מלבך, ויאמר את הכוונה הזאת פרשת ציצית, כל זה כמובן ביום. לאחר מכן ילך לנהר או למעיין ויעמוד שם ויאמר שם תשליך מאל כמוך נושא עוון ועובר על פשע 3 פעמים, ורק אז יכופר לו, ייתן משהו לצדקה ויקבל בלי נדר שלא לכעוס שוב. כמה צריך לברוח מהכעס, עד כמה שזה. אמר משה רבנו בענוונתו לעצמו, אני שיברתי את הלוחות, אני מעין עובד עבודה זרה, אם כן איך אני אשרת בבית המקדש? מאוד פחד. כשראה שהקדוש ברוך הוא לקח את אהרון הכהן לשרת בקודש, היה תמה מאוד. הרי אהרון עשה עבודה זרה גופה, הרי הוא עשה את העגל, נאמר עליו באהרון יתנף השם להשמידו בר מינן. אז אמר לעצמו משה שהוא רק שבר את הלוחות, מצבו של אהרון יותר חמור, שהוא עשה ממש עבודה זרה. כיצד אהרון עובד בקודש ואני לא ראוי לעבוד? למעשה חשב משה שהוא בבחינת משבר כלים בחמתו בדרגה כזאת שהוא לא ראוי לשרת בקודש. מה ענה לו הקדוש ברוך הוא? התורה שלי הייתה ולך נתתיה. ככה מובא במדרש רבה, תעיינו במדרש רבה פרשה ל"ז פסקה ד', ככה אומר המדרש, וזה פירושו שחלוקת תפקידים לא נובעת ממה שאתה עשית ומה שאהרון עשה בחטא העגל. למעשה חלוקת תפקידים הייתה מוסברת ככה כביכול. אהרון שכולם אהבו אותו וידע לדבר והיה עושה שלום בין איש לאשתו, בין חבר לרעהו. לעומת זאת את משה כתוב כשהוא נפטר ויבכו בני ישראל את משה, רק הגברים, ואילו אצל אהרון מה כתוב? ויבכו את אהרון כל בית ישראל, כולל אנשים, טף, זקנים. לאהרון היה מתק שפתיים, ואילו למשה היה ערל שפתיים, היה כבד פה, לא ניתן היה להבין אותו. לכן אמר הקדוש ברוך הוא, אם אני נותן את התורה לאהרון שידע להעליב את הקהל, שהיה לו מתק שפתיים, אז יגידו חס ושלום שהתורה אין בה דברים נכונים ומעניינים, אבל האיש שמתאר אותה יודע לסדר את הדברים והוא אדם מעניין. לכן הקדוש ברוך הוא נתן את התורה דווקא בידי משה, שהיה כבד פה וכבד לשון, שלא יוציאו לעז חלילה שיגידו שהמרצה מעניין אבל תוכנה לא מעניין. משה היה מגמגם, לקח איתו 600,000 אנשים ולימד אותם תורה. מכאן שהתורה היא אמת ונצחית, וזה הפירוש. תורה שלי הייתה ולך נתתיה, לך נתתי את התורה ולאהרון אחיך נתתי את תפקיד הכהונה. ואין זה קשור לחטא העגל, אני חיפרתי ומחלתי. מה קורה עם הזמן רב? הגיע הזמן? יש עוד. ואתה תצווה את בני ישראל ויקחו לך שמן זית זך. אומרים חז"ל שידוע שמשה רבנו היה חכם מאוד. נרמז שאדם כמובן ישלח את בניו לתלמוד תורה כמו שאבותינו לימדו. שמן זית זך, שאם אתה רוצה בן שיהיה עם תורה, הרגיל בנר, איך אומרת הגמרא במסכת שבת ל"ב, הרגיל בנר אביין לבנים תלמידי חכמים. מי שמזכיר, כמו שמי שנזהר מאוד גם בנרות שבת גם בנרות חלוקה ומכוון בהדלקה שלהם, זוכר שיהיו לו תלמידים חכמים. ידוע כשמשה עלה למרום אמרו מלאכי השרת לפני הקדוש ריבונו של עולם, מה לילוד אישה בינינו? ככה גמרא במסכת שבת פ"ח שמה. לכאורה מה הכוונה המילים ילוד אישה? הרי כולנו הם ילודי אישה פרט למלאכים, אלא הם באו בטענה המלאכים לפני בורא עולם, שאלו אותו איך אתה רוצה לתת את התורה למשה, שהרי משה לא נולד כמו כל אחד, שהרי תחילה נולדה מרים, אחרי 3 שנים נולד אהרון, שהרי יוכבד היא העניקה את מרים במשך 24 חודש. בדרך כלל מנקת לא נכנסת להיריון. לאחר מכן קיבלה הריון והרתה באהרון, ונולד 3 שנים אחרי מרים. לאחר הולדת אהרון הייתה גזירה במצרים, כל הבן הילוד אמרה תשלחו. מיד עמרם גירש את יוכבד. ככה הגמרא במסכת סוטה מביאה את זה. הלכה יוכבד אחרי שהתגרשה מעמרם, התחתנה עם אליצפן בר פנח, ככה מביא את זה במדרש תלפיות, רבי אליהו הכהן, הוא מביא את זה.
והיא הולידה את אלדד ומדד. למעשה אלדד ומדד הם היו אחיו החורגים של משה רבנו, ככה גם מביא את זה בסדר הדורות, רבי יחיאל אלפרין. זה כתוב לרבי יונתן בן עוזיאל, נכון? כן, כן, מביא את זה גם רבי יונתן בן עוזיאל. מאותו אמא ולא מאותו אבא. לאחר מכן, כפי שמעיד המדרש, מרים פנתה, מרים שהייתה בת 3, פנתה לאביה ואמרה לו, גזרתך קשה מגזרת פרעה. פרעה גזר על הבנים, ואתה גזרת גם על הבנים וגם על הבנות. כלומר הוא גירש, אחרי שהוא גירש כולם גירשו את נשותיהם, ככה לשון הגמרא. אחר מכן קיבל עמרם את טענת ביתו והחזיר את יוכבד שוב, שהיא בעצם היא הביאה תאומים מלצפן בן פרנח, והייתה, אם ככה, היום במציאות של היום זה אסור לעשות זאת. כתוב שלא יוכל בעלה הראשון לשוב לקחתה אחרי וטמאה, וזו הייתה מעשה טענת המלאכים. איך אתם נותנים למשה את התורה? הוא נולד אחרי שאמו התגרשה והתחתנה עם אדם אחר, ואף הביאה תאומים לעולם, ורק אחרי זה שוב התגרשה והתחתנה עם עמרם, שנאמר ויקח לעמרם, דרשו חזר, עשה ליקוחים שניים. מה ענה לו הקדוש ברוך הוא? לקבל את התורה באו. זאת אומרת, כל זה היה לפני מתן תורה, שאז לא היה אסור, הכל היה מותר. הרי אמו בעצמה זה הייתה דודה שלו. כל השבטים התחתנו עם, יש שתי דעות, יש כאלו שהתחתנו עם התאומות שלהם, יש כאלו שהתחתנו עם כנעניות, אבל הדעה רווחת שהם התחתנו עם התאומות שלהם, כל השבטים, אז הכל היה מותר. וזה למעשה גם הסבר מדוע הראה לו שאהרון קיבל את הכהונה, שהוא חשב שהוא לא נולד בכשרות, ואילו אחיו שנולד לפני שאמו התגרשה נולד בכשרות. וכדי זה מסבירים הראה לו למשה, והכוונה היא שהוא חשב שגם עצם לידתו לא הייתה מתוך כשרות. ברוך אדוני העולם, אמן.